שקופה בעטיפה כחולה, סיפור קצר עם התחלה גדולה, הכל נרשם בתוך יומם. הזיכרונות מסע בזמן, עלה נידף עוד פרי נגוס, שלכת במבנה הרוס. בסוף החיים מנצחים, מעביר לראשון, מרים את הפנים. הכל נשמע בתוך פיצוץ, אם עשית מבט, אני יודע שיש לי שם צוות. לא חושב שקפאנו לרגע, פשוט ישר, פקודות. אתם משיבים באש, אתם בואו איתי לחלץ. כשחשן, מורים שחור, לא כל כך מבינים מה קורה, אבל מהר מאוד מתחילים להבין שהתפוצץ עלינו, עדיין לא יודעים, מנהרה או מטען, ואם שהיה איזה משהו. שלושה לוחמים מצוות אפרון נהרגו בבית הממולכד. גיא אלגרנטי, מתן גוטליב ועומר חי. עלה נידף עוד פרי נגוס, שלכת במבנה הרוס. בליצקי! מה אתה מעל המסע על יד, בליצקי? מנצחים, מעביר לראשון, מרים את הפנים. אתה חושב שצריך לעלות בצבא? לא חשבתי על זה, אבל אני מאמין שכן. אני אקח את זה כמו שתפקיד שאני באמת רוצה, בגלל זה באמת יהיה כמו שאני חושב שזה, קומנדו, כמו בדמיון, כמו בסרטים. מכל פינה נשקף האור. שוחד של מטאור, כן בלי ציפור. הבנתם? כן בלי ציפור. ויציאה רושם בתוך יומן מסע, להתערבב ולא להיבלע. רושם בתוך כבר כמעט חצי שנה מאז שמתן גוטליב זיכרונו לברכה איננו, והוא בכל מקום, בנפאל, בארצות הברית, בדרום אמריקה ואפילו באנטארקטיקה. עכשיו ליוזמה מיוחדת במינה של צעירים ישראלים לזכר חברם שנהרג מבצע צוק איתן, סמל ראשון מתן גוטליב. החברים נוסעים בעולם ומצטלמים עם תמונתו במה שהם מכנים המסע שלא זכה מתן לעשות אחרי השירות הצבאי. הכל כשברקע השיר יומן מסע שהקדיש אביב גפן למתן בהלוויה. שעידות אחיהם, את מתן גוטליב, שמיים לכם, שהיה בלכת באז מגלן. ואז הגעתי מהביתה, ומאז אנחנו, כבר היינו חברים בעצם, הפכו לחלק מהמשפחה שלי. Thank you.
Or even try to school ya. Oh no. Ooh. We've got the mind of our own. So go to hell if what you're thinking is not right. Love will never leave us alone. I hate the darkness, there must come out a light. Could you be loved? Could you be loved?